איך זה לנוח בשמש, מעיין? מה? איך זה לנוח בשמש? ושעה בו עומד ומצלם, זה בסדר? אני לא מגלה, את יכולה להסביר לנו איפה אנחנו נמצאים? אחר כך איפה יראו את זה? בירה, יביא בירה. אולי תקומי ותדגים מאיתנו אוף קצת? איפה? צריך לראות אותך עם הים. אם לא רואים אותך אז זה מקלקל את כל הים. Thank you.